באו איתי לפתוח לבודו שהכנתי. לקח לי קצת זמן להכין אותו כי רציתי לעשות אותו הכי מושקע. וכמו שאתם רואים זה פחות קצר. זה כל מה שיכול לצאת. לי לא אכפת מה יצא. טוב, ואחותי רוצה שיצא אותו. האמת לא אכפת לי מה יצא. ואחותי אמרה אותה סיקרט. אוקיי, עכשיו פתחתי את זה היה פתיחה לא הכי מספקת. ככה זה נראה, ניסיתי גם להשקיע בשקית. כמו שאתם רואים. פה יש את כל הדמות שיכול לצאת. אז בואו נפתח. טוב, אז אני אפתח עכשיו. פתחתי. 3, 4, אני לא ראיתי. 4. קצת הסגר. טוב, תגיבו לי בתגובות אם אהבתם. הנה יצא אותו שקוראים לו לק. תכתבו לי בתגובות אם אתם רוצים עוד כאלה. זהו, מקווה שאהבתם. ביי!